שלום, ברוכים הצופים והמאזינים בתוכנית לחיות עם הזמן. היום נקדיש את נושא השיחה שלנו למזוזה. מצוות מזוזה היא אחת המצוות שנשמרו בכל תפוצות ישראל, גם כאלו שחושבים את עצמם לאינם שומרי מצוות. מזוזה על הדלת מהווה כמו סימן זיהוי לבית יהודי. רבים מודעים לסגולת השמירה שבמזוזה. כך נאמר, כתוב גם על גבי המזוזה, אחת משמותיו של השם, שין דלת יוד, ראשי תיבות שומר דלתות ישראל. וישנה גם מודעות לנושא של בדיקת מזוזה, כי הציבור יודע שמזוזה צריכה להיות כשרה, ולאו דווקא שקונים מזוזה והיא כשרה למשך החיים. אז בודקים מה טוב פעם בשנה, ולפחות פעמיים ב7 שנים. הנושא של מזוזה, מדוע צריך לבדוק, ומדוע צריכה להיות המזוזה כשרה, ומדוע היא כל כך יקרה, הוא נושא שכדאי לדעת ולהוסיף ידיעות בזה. ולשם כך יש לנו איתנו את הרב ירמוש, תודה שאתה איתנו, דמות מוכרת אצל הילדים שלנו בבתי ספר העבריים, פוגשים את הרב ירמוש לקראת סדנאות, לקראת חגים, על 4 המינים, סדנאות על תפילין ומזוזות. אז זו תהיה ההזדמנות שלנו, ההורים, לשמוע ממקור ראשון כמו שהילדים שומעים. ובכן, הנה לפניי, מה שבוודאי לו היינו משוחחים והייתי שואל מה אני מחזיק ביד, הייתם כולכם אומרים, זו מזוזה. ואחד המסרים של התוכנית שלנו היום היא לומר לכם שזו לא מזוזה. מה שאני מחזיק ביד זה נרתיק בית מזוזה. האם יש בתוכו מזוזה או לא? לא. הם הופכים, רואים שהוא ריק. זה נרתיק למזוזה, ואנחנו היום מדברים לא על הנרתיק ולא על היצירות השונות המפארות את המזוזה, כי אם על הקלף שהוא זה הנקרא מזוזה. ועכשיו נשמע ממך הרב ירמוש, כמו בעבר, נרשה לך לדבר באנגלית ואני אשאל בעברית. So the first step is that we need to have parchment. Now what is parchment? From where does it come from? So it needs to be from a kosher animal. הכוונה היא לנייר הזה שעליו כתובה המזוזה, זה לא נייר, זה לא מעץ, אלא קלף שעשוי מבעל חי. זה אור של בעל חי. Now it could be any type of בעל חי. From the thinnest to the thickest, it makes no difference. So they can be from to sheep to גם אור צבי. אור צבי, all of them is the same. כל עוד בהמה שמותרת באכילה ליהודי, אז מותרת גם לשרת, האור שלה יכול לשרת כקלף למזוזה. So here you see, this is, and you can still see the hair of the animal on it. So you still see the hair of the animal on the cloth. It's on the skin. And it's then used, they use acid and different types of materials in order to soften it up. And they put it on a stretcher like they do art. They stretch it out, stretch it. And once it gets stretched, they smooth it down. And that's how cloth is made. So you have cloth for Sefer Torah, you have cloth for tefillin, and you have cloth for mezuzot, and you have cloth for megillot. וזה הכל אותו קלף. אותו קלף. מאותו מקור, אותו תהליך. However, the difference would be, if you for Torah and Megillah, you want bigger cloth. So you have to make sure that it has the better skin, it has more cloth. יריעה גדולה יותר. That's right. Whereas for tefillin and mezuzahs, they can take where there's holes on something on the side, they can go around it and they could do the smaller ones for what they need. Mm-hmm. So that would be the difference between, but it's the ota cloth, the ota behema doesn't make a difference.
והקלף עצמו מיועד רק למטרות קודש. אין מטרות אחרות שצריכים, שמישהו מחפש את האור של הבהמה לכתיבה. Oh, is there cloth? They use parchment for public things and for government things too. But they don't make it the same way. This has to be made dafka for tefillin b'kedusha ותפילין המזוזה. המעבד של האור צריך בדעתו ובפיו לומר שזה נועד למטרת קודש. Right. They're making it for tefillin, Sefer Torah stam, because there's stam, Sefer Torah, tefillin and mezuzot. אז זה השלב הבא? Yeah, זה השלב הבא. אז זה קלף. זה קלף. אז בעצם מתוך זה איבדו את זה. Yeah. מעניין. Okay, so now, I'm going to show you now a mezuzot, and then I'll show you tefillin. They're not the same. One thing by mezuzah you'll see here. Here's one thing of a mezuzah, another mezuzah, another mezuzah. I'm not talking about yet kashrut now. I'm just showing you sizes of a mezuzah. One thing that you have with all mezuzot is they're square, merubah. They have to be the same. לא משנה מה הגודל, הגיליון הקלף תמיד יהיה מרובע. Right. And there's 23 lines. גם במזוזות הכי קטנות עדיין אותו מספר שורות. Everything has to be exactly the same. They have to start with the same and finish the same. Every line. So if you get a mezuzah that it looks like something's wrong, you know it's wrong. Because it has to be straight from the same, always, every mezuzah. There's no baruch shem in a mezuzah. בתפילה אנחנו אומרים אחרי שמע ישראל, baruch shem. In the Parshiot, there's no baruch shem. שזה מועתק מהתורה ולא מהסידור. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך. So this makes, again, it has to be meruba, and that's all. After that, now goes a whole bunch of things. And let's say, if you look at it, if you'll bring it close and you'll look at it, you could see that there's lines. Like everything in the Torah, in everything that we write on, there's lines. Now, these lines are not lines that you have a black line or a blue line like in your book where you're writing. This has what we call a white line. It's used, they use a little marker that has it. אז זה כמו סרטוט, זה לא קווים, אלא זה רק סרטוט בתוך הקלף. זה כמו עם מברג או משהו שעשו איזושהי חריץ. And then, secondly, in school, when you write, they tell you to write on top of the line. Here, when you write on the bottom of the line. So the top of the letter touches the line, and everything else goes below it. So we have to be careful. Now, every letter here, for example, the shin, the letter shin, has 16 different halachot as to keep it kosher. How it has to bend, how it is. צורת כתיבת האות שין. Yeah, just of each letter. And if I remember correctly, there's over 2,000 halachas in writing a mezuzah. Not where to put it, not any of that. Just in writing a mezuzah. So you can't think that you're going to make a mezuzah in your own way. That means, okay, I'm a good calligrapher. I can write it. Ani yodeh lichtov with b'tzura yafeh. Can write it. No, it has to be specifically in a certain way. זאת אומרת שהסופר צריך להיות בקיא ומתמצא בפרטי ההלכות, בצורת האות, זה לא למראה עין בלבד, יש כללים מאוד ספציפיים, המרכיבים של כל אות וכל חלק של אחת מהאותיות. אז כאן צריך לזכור כי מזוזה כשרה זו לא רק סמל, אני מאמין במזוזה ושם אותה על פתח הבית. מזוזה כשרה דומה לנוסחה במעבדה, או שכל המרכיבים קיימים בצורה מדויקת, כל פסיק במקום, והיה אם לא, אז הוא לא אותה נוסחה. המזוזה על מנת שתהיה כשרה צריכה להיות כתובה בצורה המדויקת, לא רק המילים הנכונות, אלא כל אות בצורה המדויקת שלה. וכאן המומחיות של הסופר סתם, ראשי תיבות, ספר תורה, תפילין, מזוזות, הסופר שכותב סתם. So now, writing. So there's two things that you write. You can't write with a pen. There's two ways to write. It has to be gidul, something from either from an animal or gidul karka.
או מהצומח או מהחי. Right. So if it's someach, it's a pen that comes from a feather. Now it could be a feather from a turkey or a feather from a chicken. It makes no difference. This is from a turkey. אז איבדו את הנוצה שתהיה לקולמוס של כתיבה. ואם יכתוב עם עט כדורי, הבול פן? No, you can't write with a ball pen. ושזה לא מהצומח ולא מהחי. Right. אז הוא צריך להתאמן, לכתוב בצורה מדויקת ויפה, למרות שזה בעת מיוחדת כל כך. Also, the ink has to be made specially for this. Even you can't use regular ink that you can buy in the store. It has to have, because one of the things that it has to have in mind, that you're making it for tefillin and mezuzot, the ink. היצרן של הדיו צריך לייצר אותם למטרת קודש, והמרכיבים של הדיו גם צריכים להיות כולם כאלו שהם ראויים לאכילה, ואין בהם מרכיב שאינו כשר. Right. So that's, in general, the writing and so on. Now the question is, why do I need to check it? Once it's written, it should look okay. Because many different things can happen while you have this mezuzah, you got this kosher mezuzah, you bought it, and we're talking about you bought a kosher one, you now put it up on your door and say, well, what could happen to it? What can happen to it is many things. Heat, rain, water, moisture, all affect the mezuzah. So גם בבית וגם מחוץ לבית. That's right. Inside, outside, it makes no difference. פתחים חיצוניים או פתחים פנימיים, המזוזה חשופה. You don't have a vacuum. We don't live in a vacuum. So therefore, there's air and there's water and there's things. So you have to be careful. Since it's written with... הלו"ז היה מודפס על גבי נייר, אז לא היה מושפע. אבל להיות וזה כתוב בדיו ועוד על גבי קלף, אז רק לחות יכולה לגרום לדיו כמו נזילה. So I'll show you this was a good mezuzah, a very, very good mezuzah. What happened was, it got wet from the fact that it just moisture. It was an inside mezuzah. This was the inside house. B'toch habayit. They put in, they have, you have these humidifiers. It was in a room near with a humidifier. There was a lot of humid in the air, a lot of water in the air, and that's what it caused. So the letters started to run one on the other. The ink started becoming loose, and it runs from one to the other. And so therefore it became no good. It dried up, it's easy to rip, and all these things happen. גם אם הכותב בשעת הכתיבה יצר בטעות קו שמחבר אות לאות, זה גם כבר פוסל. זה הבעיה in mezuzot. הבעיה זה לא כמו ספר תורה. Mezuzot and tefillin, when you write it, okay, and you make a mistake. So in Sefer Torah, if you make a mistake and it's not with Hashem's name, you could erase it and write it from there. In tefillin and mezuzot, if you passed it already and you go back and you find you made a mistake, you can't fix it because it has to be written. הכתיבה צריכה להיות כסדרן, לפי הסדר שנאמר בתורה. אז אם הוא כתב שמע ישראל ובטעות הוא דילג על הריש שבישראל וכבר התחיל לכתוב את האלף, כבר לא יכול לחזור אחורנית. אז אם יש שמע ישראל זה עוד בתחילה, אבל אם הוא עבד כמה שעות ובמילה האחרונה הוא דילג אות, אז כאן כמה שעות הוא עבד. It takes normally, a good sofer would take 3 hours to write a mezuzah. אז הוא כתב 3 שעות ובסוף מתברר שזה אבוד ואין לו בזה שום שימוש. No שימוש. אז הכתיבת, אם כן הבדיקת המזוזות היא לוודא שלחות לא השפיע, שהדיו יתחיל כאילו להיות קצת נמז ולחבר את האותיות זו לזו. That's one of the things. That's the easy one. But then also there could be, since it's written by a person, it could be made a mistake. He's human. He can make mistakes. זאת אומרת, לכתוב אות שלא במקומה. Yeah. אני הייתי פעם במשפחה שביקשה לבדוק מזוזות, ובנוכחות בני הבית הורדתי את המזוזה מהקיר, וכאן, איפה שכתוב, וכתבתם על מזוזות ביתך, היה כתוב, וכתבתם על מזוודות ביתך. זה היה בדיחה עצובה, כנראה שהסופר חשב על מזוודות, על לארוז לקראת נסיעה,
אבל המזוזה הזו 20 שנה על הדלת הבית שלהם, ומעולם לא הייתה מזוזה. היא הייתה דימוי של מזוזה, ושלא היה כתוב המילה הנכונה. אבל איך טלפן לי לפני כמה שבועות יהודי שהוא עמד משתומם, הוא פנה לחנות לקנות מזוזה, ושאלו אותו, האם אתה רוצה מזוזה כשרה, או אתה רוצה מזוזה שלאו דווקא כשרה? הוא נדהם על משמע השאלה, איך ייתכן מזוזה שהיא מתחילה היא לא כשרה? אני לא מדבר עכשיו על העוול והפשע של אותו אחד שמוכן למכור כזו מזוזה, אבל איך הוא יכול להחזיק ביד מזוזה חדשה והיא כבר לא כשרה? Okay. So that's now, again, so if I print it, let's say I have a mezuzah parchment, and I don't write on it, I print on it. So the mezuzah lo kshera. האם זה יודפס? Yeah, and it's cheaper. It's a lot cheaper. Or I have paper in the first place. I don't have parchment. I take a piece of paper, and like this, I have a colored paper. It looks like it's old. It looks good. But it's not kosher from the first place. אז אנשים בטעות עלולים לשים גיליון נייר פשוט. אפשר לבדוק ולראות שעם נייר אפשר בקלות הוא מתחיל להיקרא. בקלף הוא לעולם לא ייקרא. Yeah, also, if you notice, one of the ways that you can tell that he doesn't know what he's doing is they folded it this way. מלמעלה למטה במקום משמאל לימין. Right. So that's also one of the signs that you can see that when you open up a mezuzah to know whether it was just paper or something, the person didn't know what he was doing. אני קראתי בעיתון לפני מספר שנים כשהייתי בביקור בארץ, שהרבנות הצבאית תפסה קבוצה של נערות ערביות יושבות ברמת גן וכותבות מזוזות עבור איזה קבלן, והוא איכשהו מצא דרך להפיץ את זה בחנויות. זה דבר מעניין, הציבור מודע שמזוזה עולה הרבה כסף, באים עם נכונות לשלם הרבה כסף, אבל אין שום מושג איך לבדוק. כשהולכים לקנות תכשיט או כלי כסף, מוכנים לשלם הרבה כסף, באים עם הסכום, אבל כל אחד יודע לחפש את הזיהוי, יש את החותמת 925, האם זה זהב, עד כמה קרת וכן הלאה. במזוזות יודעים שזה יקר, ואין שום מושג איך לבדוק האם יש לי את המוצר הנכון או חיקוי שלו. אז זו הזדמנות פז עבור הרמאים, לנצל את הפרצה הזו ולהחדיר, להפיץ כל מיני דברים דומים למזוזה, והציבור רגיל לשלם עליהם הרבה כסף. לכן חשוב לדעת איפה קונים. המוכר יכול להיות אדם אמין, המשווק למוכר גם אדם אמין, זה עבר כל כך הרבה ידיים, אבל המוכר לא יודע איך לבחון את המוצר, כשם שהקונה לא יודע. אז איפה לקנות מזוזה? So what I tell some people, that if you want to buy a kosher mezuzah, take it right away to give it to somebody else. The mocher should allow you to take it to a sofer to be checked. So if he allows you to take it to a sofer to be checked, then then it's okay. אז הסופר יגיד אם זה kosher, then. אבל המוכר יכול להיות אדם הגון וישר. Yeah, that's not his fault. אבל הוא כבר יד שישית ויותר. זה אמת. שהרבה פעמים אנשים אומרים, קניתי אצל אדם שהוא אפילו חובש כיפה, ואפילו... לא עם פיות. כן, והוא מכיר את המשפחה שלי בארץ. הוא באמת אדם נחמד והגון, הוא לא רימה בכלום. הוא הוסיף את הרווח שלו ומחר. אבל אין לו את הדרך, את המומחיות לבדוק, האם המוצר הוא המוצר או חיקוי. And the fact is that if you look at the real sofrim, they can tell you who wrote it from the writing. מה זאת אומרת? מי הוא האדם שכתב? Yeah. The good sofrim can tell you, okay, this was written by so and so and so and so. אפילו אם הם לא מכירים אותו. לא מכירים אותו. אבל הם ידעו אם זה סופר שיודע את המלאכה או... No, once he heard the name, and so he sees the way it is written. מזהה את הכתב. Right. It's like your signature. You don't have to know the person. You know that this person signed. That is mezuzot. Tefillin, on the other hand, is not the same thing. It doesn't have to be square. Tefillin can be long. Tefillin can be as long as men is wide. The maximum, I think, lines is 7 lines. They have less lines or more lines, depending on the size. אז מספר השורות במזוזה הוא קבוע, אבל בקלף של התפילין לא. Not קבוע. אבל מה זה, מה? This is somebody left his tefillin in his car, and the heat of the car, the sun,
went through the tefillin because it was cloth, it was not the heavy זה stuff. פשוט חור בקלף. Right. So it just broke it through because of that. אז כשמוסרים תפילין או מזוזות לבדיקה, אין לנו מושג לאיזה הפתעה אנחנו What you're going to get מצפים. right. That's correct. So this is the tefillin of the hand, because it's all 4 parshiot in one place. The tefillin of the head is 4 separate parshas. They would take each parsha separately, and it would be together. Again, it's not like the mezuzah. You see here, it's less lines. Here, it's more lines. It's not like the mezuzah. As far as halacha, as far as the writing, it's the same thing. If you make a mistake, you can't go back and do it because it has to be כמו considered. המזוזה, לכתיפה חייבת להיות לפי But it הסדר. doesn't have to be the same amount of lines. It has to be shirtut, again, the השרטוט של השורות. the lines have to be, but doesn't have to be, again, the amount. Now, again, in kosher, you can see as you can see, here is, again, kosher, and here it got stuck together. When it was closed, it was stuck over there. And so that stuck made it that even though it still has some of the letters, it's not as clear, it's not kosher. אני מחזיק כאן מאחת המזוזות שהבאת לדוגמה, למען ירבו ימיכם וימי בניכם, כנאמר בתורה. כאן אני קורא, למען ירבו ימיכם וימי בניהם. Right. האם מישהו היה רוצה במילה כל כך רגישה להיות מופתע שאריכות ימים שמדובר כאן לא על הבנים שלו, לא כך נאמר בתורה. אז יש סיפורים מדהימים, אין לנו כאן את הזמן היום להרחיב, איך שראו בהרבה מקרים את הקשר בין מצב המזוזה למצב הבית ובני הבית. אם כי לא תמיד אפשר לומר, אבל לפעמים הדברים די מדהימים, ואולי בעתיד אספר על כך דברים מניסיון אישי. אבל בדיקת המזוזות הוא דבר שבהחלט חשוב וכדאי ומומלץ. כל מי שחשובה לו המזוזה בפתח ביתו, עליו לדעת שכשם שחשוב לרכוש מזוזה, כך חשוב גם לבדוק את המזוזה על ידי אדם שמבין ומומחה. בכל מה שקשור לביצוע של הבדיקה, אנחנו נעמוד לרשותכם. ודווקא בתקופה הקרובה יש לנו אנשים שמתעסקים רק בזה במסירות, לבוא אל ביתכם, לעזור לכם להתקין את המזוזה החדשה, או להוריד מזוזה לבדיקה. תוכלו להתקשר למשרד, ונשמח לעזור לכם בבדיקת מזוזות, או רכישת מזוזות חדשות, וגם ייעוץ והכוונה על איזה פתח ראוי לשים מזוזה, באיזה צד נכון. לא תמיד זה המצב כל כך ברור, כמו בפתח הבית, שזה תמיד מימינו של הנכנס. יש פתחים שצריך קצת לדעת פרטי ההלכות, אז בחפץ לב נעמוד לרשותכם במבצע מזוזה בחודש זה הקרוב. אז נשמע מכם, יש לכם את המספר על המסך, ושיהיה לכולנו הרבה בשורות טובות, הרבה מזוזות כשרות, והרבה שמירה והגנה. המזוזה דומה לקסדה. הקסדה מונעת. אי אפשר לומר שאם יש קסדה, אז ודאי ובוודאי לא יארע שום חולי ושום דבר לחובש הקסדה. אבל הקסדה בהחלט מהווה מגן מפני דברים לא רצויים. המזוזה שמירה ומגן לעם ישראל, שומר דלתות ישראל. אז אני מאחל לכולנו, לעצמי ולכולנו, שנזכה לשמירה המעולה שנותנת לנו המזוזה. תודה לך רב ירמוש, תודה על הזמן והמידע באמת שרובנו אין לנו את ההזדמנות ללמוד את זה ממקור ראשון, ובעקבות כך אולי בהמשך, שבוע הבא ואחר כך נמשיך לשוחח על עוד ועוד פרטים בנושא של מזוזה והחשיבות של מזוזה. נתת לנו תיאבון ללמוד את הנושא בעיון יותר. תודה רבה.